שלום לכולם, זאת פינת העבודה שלי, זה לעבודות חדשות, שעונים, זה צריבה על דיקט, על עץ, הם עוד לא מוכנים עד הסוף, זה רק הכנות, זה המכשיר שאני משתמש בו, מכשיר צריבה, זה כל מיני עבודות שעשיתי, ומה עוד? זה הפינה שלי, יש לי גם מתקנים כאלה, מתקנים לקוביות משחק, יש לי גם מלאי גדול של כל מיני עבודות שלי, עבודות מוכנות יש לי מלא, כל אלה זה עבודות מוכנות. זהו, שיהיה שבוע טוב לכולם, תודה על הצפייה.